אתם יודעות מה זה תוכנית לידה? אני חייב להודות שעד השנה האחרונה גם אני לא כל כך ידעתי מה זה תוכנית לידה. וכשהבן שלי נולד לפני כמעט 40 שנה, הגענו לחדר לידה וקיווינו שהכל יהיה בסדר. אבל בהחלט, כשאני יורד לחדר לידה ואני רואה איך היולדת מגיעה לפעמים בלחץ, עם כאבים, זה לא זמן טוב להתחיל לדבר על תוכנית לידה. תוכנית לידה צריכה לעשות בבית, בשקט, יחד עם בן הזוג. תחלמי חלום. תספרי לנו איך את רוצה להיכנס לחדר לידה, אם את רוצה בכלל לשכב או להסתובב, איך את רוצה ללחוץ על הצד, על הגב, האם את רוצה שישימו את התינוק מיד עלייך, מיד אחרי הלידה. ויש לי גם עצה. לפני שאת כותבת את תוכנית הלידה שלך, בואי אלינו לחדר הלידה במרכז הרפואי לגליל ותעשי סיור. זה חדר לידה היפה ביותר שראיתי. ושתהיה לך לידה קלה.